אני דניאל, אני פה עם אהרון שמאחורי המצלמה, ואנחנו פה כדי לשאול את כולם למה הם מגיעים למצעד בירושלים. אז יאללה, בואו איתנו, אנחנו עושים סיבוב. חשוב להגיע למצעד הזה כי הוא מצעד הפגנתי, הוא מצעד שקט. כדי שהבן שלנו לא יצטרך לבחור בין בית וילד, ושנראה למדינה ש... שיש חשיבות במה שקורה פה. As a Christian, it's really hard when people just don't love and they act like taking these strong stances of hate are gonna somehow promote what should be love. Like if Christianity is supposed to represent a person who is love incarnate, then we should be loving. So I'm here for love. באנו כדי להוכיח לעולם שאף אחד לא יכול להפיל אותנו. אנחנו פה בשביל להישאר. וסובלנות שיהיה במדינה הזאת. I'm a proud out trans woman and teacher in Israel. And just like I want people to show up for me in Tel Aviv or Rishon, I want to show up for people in Jerusalem also. I don't know about here, but there's sometimes an idea that like you can't be gay and dati. And I just want to say like, hi, I'm here, I'm dati, I'm also queer, and I love my boyfriend. אני חושב שבירושלים עדיין אין מודעות לבית הפתוח. דבר שני, אני בא באופן אישי, כי אני מזהה עם השונה. והשונה שמכבד את השונה. ופה בקהילה אנחנו יכולים לראות שכולנו ביחד וכולנו נבנה את ירושלים. אני באתי למצעד בעיקר כזה, כל החברים שלי באו, רציתי להיות חלק ממשהו, עם כולם. אפילו שאני לא חבר בקהילה, רציתי להיות. קודם כל זו פעם ראשונה בשבילנו להצטרף בכלל במשרד גאווה. אוקיי. אז הייתי ממש סקרן וזה, ואני חושב שזה הזדמנות נדירה, כי בדרך כלל אני בא מסין, ואין בכלל משרד גאווה בסין, ופה אני מרגיש שיש את ה-tolerance. Because it's important for me for queer people to feel safe here in this city, and to be proud and public in the city. בשביל החברים שלנו, יש לנו שלושה חברים של זוגות גייז, שניים הומוסקסואלים ואחת לסביות, ויש לי שלוש תלמידות טרנסיות. אז בשביל כולנו. במצעד פה מלפני שנתיים אני הבנתי שאני ביסקסואלית, ולא מזמן הבנתי שאני טרנסית, ובשבילי זה מאוד סגירת מעגל להגיע לפה. כן. בתל אביב, כולנו יודעים שהיא עיר פתוחה ולקהילה הגאווה. אבל ירושלים, לצערי הרב, לא. כי לכולם מגיעה אהבה, לכולם מגיעה איזו זכות לאהוב את מי שבא להם לאהוב. באנו בשביל אהבה. נכון. באתי מאהבה, כי מירושלים צריכה לצאת רק אהבה. כי אהבה, אופי שלנו. כי אהבה מביאה אהבה.